לולי. מה שייך או לא שייך, לפניכם מקלף מונח, מה נכניס אל התיבה, מי ידע את התשובה? מה שייך או לא שייך, בואו נשחק יחדיו, מה נכניס אל התיבה, מי ידע את התשובה? פיצי! סליחה, אתה מקשיב לקונחייה? ומה אתה שומע? ים. ים שלם בקונחייה? כן, ים, ים. ממש קונחיים. יודע מה? רוצה שאחר כך, כשאבא יגיע, ניסע כולנו לים? כן, כן, לים, לים. ועד שאבא יבוא, יודע מה נעשה, פיצי? לא. נשחק בשייך או לא שייך, ונאסוף על התיבה רק בעלי חיים שחיים בים. כן, כן. בים יש בעלי חיים מאוד מעניינים. יש דגים, תמנונים ודולפינים, סוסון ים, כוכב ים וצב ים גם. כולם חיים בים. בים. ועכשיו נאסוף על התיבה רק בעלי חיים שחיים בים. כן. בוא נתחיל במשחק. מי ידע את התשובה? מה שייך פה לתיבה? מה שייך או לא שייך? אחת או שתיים, קלף נפתח. מה זה, פיצי? דג. נכון, דג כחול עם פסים. פיצי, תראה איזה דג מקסים. ומה יש בקלף השני? דג גדול. זה נכון שהוא גדול, פיצי, והוא באמת דומה לדג, אבל הוא לא דג. לא דג? לא, זה דולפין. דולפין? בדיוק. הדולפין הוא יונק, בעל חיים חמוד וחכם. הוא אפילו אוהב לשחק עם בני אדם. אבל האם הדולפין חי בים? כן. נכון מאוד. הדולפין חי בים. ומה עם הדג שלנו? דג, דג בים. בוא. נכון מאוד, פיצי. בים חיים המון דגים. אמא, עוד, עוד. עוד? בבקשה. נכון, פיצי, זו צפרדע. ומה אתה רואה בקלף השני? צב. זה באמת צב, פיצי, אבל לא סתם צב. לצב הזה קוראים צב ים. צב בים? לצב הים יש סנפירים במקום רגליים. בעזרתם הוא יכול לשחות בתוך המים. קוקו, צב ים! צב הים חי בים? הוא שייך לתיבה? במילים צב ים, תמצא את התשובה. צב ים, ים, ים! כל הכבוד, פיצי! צב הים חי בים. ומה עם הצפרדע? אני יודע, גם בים. בוא! הצפרדע מאוד מבלבלת, כי היא באמת שוחה וצוללת. יש צפרדעים באגם, בנהר, בביצה, אבל לגור בים, אף צפרדע לא רוצה. לא, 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 לא. כי המים בים מלוכים. אוף. לא נורא, פיצי, לפעמים טועים. אבל אז מה עושים? ממשיכים ומנסים. מנסים. ממשיכים ומנסים, נכון מאוד. יופי, פיצי, כל הכבוד. עוד, עוד, עוד. יופי, עוד אחד וזהו. כן. מה שייך או לא שייך, זה משחק מוצלח כל כך. נהנים וממיינים, שני קלפים אחרונים.
מה זה? כוכב. יפה, פיצי. זה כוכב בשמיים. ומה יש בקלף השני? עוד כוכב. נכון. יש לו צורה של כוכב. זהו כוכב ים. כוכב ים. יא... או! פיצי, כוכב בשמיים הוא בעל חיים? לא. הוא חי בים? מה פתאום? כל הכבוד, פיצי. וגם כוכב, ביי ביי. או? טעית, פיצי? אוי. או, לא יודע. לא נורא, פיצי, לפעמים טועים. אבל אז מה עושים? ממשיכים ומנסים. ממשיכים ומנסים, נכון מאוד. אני לגמרי מבינה למה טעית פה. כוכב הים באמת דומה לכוכב בשמיים. אבל כוכב הים לא נמצא בשמיים. לא? לא. כוכב הים הוא בעל חיים מעניין מאוד. תראה, פיצי, יש לו 5 זרועות. 5. וקוראים לו כוכב ים. מפני שהוא חי איפה? בים? נכון מאוד, פיצי. כוכב הים חי בים. כוכב ים! נהדר, פיצי. הצלחת למיין את כל הקלפים ולאסוף לתיבה רק את החיות שחיות בים. דג, דולפין וצב ים וכוכב ים גם, הם כולם כולם חיים בים. פיצי, אתה מוכן לריקוד שלנו? כן. זה היה מוצלח מאוד, אז נגיד כל הכבוד. זה היה מוצלח מאוד. כל הכבוד. לפיצי. כל הכבוד. פיצי, רוצה שנתחיל להרוז את התיק לחוף הים? כן. פיצי, פיצי בים. פיצי בים. פיצי בים.